ברוכים הבאים לגמר הגדול של הרקדן האולטימטיבי! במשך דורות עולם הישיבות בועט בשאלה מי הם הרקדנים הכי טובים מכל הישיבות, והיום בחתונה של נתי ושירה אנחנו נקבע אחת ולתמיד מי הם הרקדנים האולטימטיביים! האם זה יהיה ישיבת אופקים או ישיבת פיטרי? שני הקבוצות יתחרו בבטל דנס ראש בראש ורק אחד יהיה המנצח, אז קבלו את השופט משה בבצ'קי! כן, אופקים יהיו הראשונים, כולם פיטרי יהיו הראשונים, קבלו את ישיבת פיטרי! יצאנו לדרך, ריקוד ישיבת פיטרי. תנו להם בכפיים, תנו להם בכפיים. جننتني يا حبيب قل لي ما هذا النصيب أنا صابر يا حبيب قل لي من عندي قريب جننتني يا حبيب قل لي ما هذا النصيب أنا صابر يا حبيب قل لي من عندي قريب. תודה רבה לישיבת פיטרי! איפה מחיאות הכפיים שלכם? זה הריקוד תימני, זה עם אווירה טובה. עכשיו אנחנו עוברים לישיבת אופקים. עולה! 3, 2, 1, fight! בואו ונראה מי ניצח בסיבוב הראשון. ישיבת פיטרי! אנחנו עוברים לסיבוב השני, קבלו את ישיבת מיטרי. 3, 2, 1, fight! جننتني يا حبيب قل لي ما هذا النصيب أنا صابر يا حبيب قل لي من عندي قريب جننتني يا حبيب قل لي ما هذا النصيب أنا صابر يا حبيب قل لي من عندي قريب. תודה רבה למיטרי! ועכשיו בואו ונראה את התגובה של אופקים. 3, 2, 1, fight! בסיבוב השני אופקים! זה אומר שאנחנו בתיקו. הסיבוב האחרון הוא יכריע מי יהיו הרקדנים האולטימטיביים. אז בפעם האחרונה הרבה כפיים לישיבת מיטרי! 3, 2, 1, fight! جننتني يا حبيب قل لي ما هذا النصيب أنا صابر يا حبيب قل لي من عندي قريب جننتني
حبيب قل لي ما هذا النصيب أنا صابر يا حبيب قل لي من عندي قريب מקוריים כמו תמיד, חבר'ה מיטרי זה מקוריות. ועכשיו, בפעם האחרונה, מחיאות כפיים לאופקים! הגענו לרגע האמת. דוד, תן לי במוזיקה. מי ינצח? מי יהיו הגדולים האולטימטיביים? אתם מוכנים?